שמחה להציג את, את הגברת תמי נויטל. היא עובדת בשוהם באוניברסיטה הפתוחה, והיא הולכת להציג לכם הרצאה בנושא של רשתות חברתיות. בטח לך תדע לנסח את זה יותר טוב ממני. חשבנו שהנושא מתאים לאור הרוח של קבוצת עמיתים שבשמה התכנסנו כאן. עדי? טוב, בסדר. אוקיי, תמי, בבקשה. טוב, בוקר טוב לכולם. נמוך גבוה, אבל יש לי קול חזק, אני בטוחה שנסתדר. כמו שענת אמרה, אני עובדת בשוהם, זה המרכז להטמעת טכנולוגיות ולמידה כאן בקמפוס ברעננה. ואנחנו נותנים שירותים בעצם לסגל ההוראה, זה גם מנחים וגם מרכזי הוראה בתחום של טכנולוגיות. זה אומר גם שימוש באתרי הקורסים, אבל גם הרבה מאוד טכנולוגיות חדשות ואמצעים חדשים שאנחנו מנסים ומכניסים לשימוש בהדרגה באמצעות אתרי הקורסים. הפתיחה הקצרה הזאת נועדה להגיד שאם יהיה לכם איזשהו עניין, או אם יש לכם שאלות, או אם יש לכם אפילו המשך דיון בדברים שאני אציג כאן היום, אני מאוד אשמח לדבר, ופרטי הקשר שלי יהיו במצגת. תרגישו חופשי לפנות, אחרי הכל זה, בשביל זה אנחנו נמצאים כאן. הנושא שאני אדבר עליו היום הוא למעשה נושא שמדברים עליו כל הזמן, לפחות בשנה, שנה וחצי האחרונות. זה כבר הגיע לעיתונות הפופולרית, זה כבר הגיע לשיחות הקפה ולשיחות בגינת המשחקים של הילדים, אז מן הסתם אפשר לצפות שהוא אפילו יהיה די מוכר. היות ואני לא מכירה אתכם, אני לא יודעת עד כמה ההיכרות שלכם עם התחום הזה היא מעמיקה או לא, אני אתאר דברים גם בסיסיים, במידה ואני אראה את העיניים מזדגגות, אני אשתדל לאומץ יותר מהר קדימה. המטרה בעצם היא גם לתאר את התופעה הזאת כמו שהיא קיימת היום באינטרנט, אבל הרבה יותר דגש הייתי רוצה לשים על השימוש ברשתות האלה המסוימות לצרכים של קבוצות, או במקרה שלכם, של קהילות מקצועיות. יש סיבה לכך שאני מנסה לשים על זה דגש, משום שאני אתחיל אפילו בסיפור אישי קצר. בשנת 96, אני הייתי אימא לתינוקת קטנה מאוד מאוד, שהייתה גם קצת חולה וגם לא נהגה לישון. היו לי הרבה מאוד שעות עירות בבית, אבל בשעות לא קונבנציונליות. כלומר, לתקשר עם אנשים היה מאוד קשה, אבל הייתי צריכה להיות עירה הרבה זמן. והדבר הזה לא היה פשוט. אחד הדברים, ואני מזכירה לכם, שנת 96 זה בערך שנה ומשהו קצת אחרי שהתחילו להתחבר לאינטרנט פה בארץ באופן קצת יותר רחב. היה לי מחשב בבית והייתה לי טלוויזיה. זה בערך היו הכלים שבהם הייתי אמורה לשעשע את עצמי בזמן שאני מסתובבת עם תינוקת בוכה על הידיים. עכשיו, זה קצת קשה לתפעל מחשב אם צריכים שתי ידיים, אבל היה עכבר, מספיקה יד אחת. שטלוויזיה לא צריך ידיים, כי לוחצים על השלט ואחר כך אפשר לשבת ולבהות. שני הכלים האלה היו מאוד מאוד אינסטרומנטליים מבחינתי בלשרוד את התקופה הזאת, ואני חושבת שאז, בפעם הראשונה, הבנתי כמה שאיזושהי קהילה היא דבר חשוב להישרדות. דבר שקודם בכלל היה די מובן מאליו מבחינתי, לא נהגתי לחשוב על הדברים האלה בכלל. דרך התמכרות מאוד נוחה לסדרת טלוויזיה מסוימת, הגעתי להתחברות לקהילה באינטרנט. ולמעשה משם זה התחיל, כלומר העניין שלי בקהילות מקוונות הוא ארוך שנים, אני ליוויתי את התופעה הזאת כמו שהיא מתרחשת בעולם וקצת, וגם בישראל בשנים האחרונות. ואני חושבת שגם יש לי הרבה סיפורים לספר, אבל זה העניין, אבל אני בפירוש מאוד משוכנעת היום של הקהילות המקוונות האלה יש לא רק מקום, אלא אפילו הכרח בתנאי החיים שלנו היום, בוודאי ובוודאי בקבוצות, בסגנון הקבוצה שלכם, שהיא קבוצה מאוד מבוזרת, קבוצה שלא נמצאת בהכרח במקום אחד, בתחום מסוים, לא נפגשת באופן קבוע וכדומה. אז בעצם על מה בדיוק נדבר? קצת לגבי רשתות חברתיות, ואני לא מתייחסת רק לנושא של רשת חברתית מקוונת, אלא לרשתות חברתיות בכלל. כמה מושגי יסוד שמהם אחר כך אנחנו פשוט ניקח ונשליך על הרשתות המקוונות.
אתרי רשתות חברתיות, כפי שהם היום, איך הם פועלים, אלמנטים בסיסיים בהם, מה אנחנו יכולים ללמוד מאתר כזה, ואיך אפשר להשתמש בו בצורה נכונה. וכמובן קצת התייחסות לנושא של הקמת רשת חברתית מקוונת עבור קבוצה ספציפית. איך מתחילים, מה כדאי ומה צריך לעשות, ולפתוח את הראש קצת למחשבה על האופציה. אז מה זה רשת חברתית בכלל? לפעמים זה כל כך מובן מאליו שכשבאים עם ההגדרה זה ממש נראה משהו בנאלי לחלוטין, כן? הגדרה הכי פשטנית תהיה מבנה חברתי, מאפשר תקשורת בין אוסף של פרטים או ארגונים שלהם אלמנטים משותפים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על אלמנטים משותפים, הם יכולים להיות אלמנטים מאוד מאוד מוגדרים וצרים, הם יכולים להיות גם דבר שהוא מאוד רחב ומקיף בחיים שלנו. אלמנט משותף יכול להיות המין שלך או שלך. הוא יכול להיות איזושהי לקות, נכות, מחלה. לחילופין יכול להיות איזשהו תחביב מאוד שרוצים לשתף בו אנשים. זה יכול להיות קשרים הדוקים כמו קשר משפחתי, או קשר חמולתי, או קשר מקומי סביב שכונת מגורים או אזור מגורים. זה יכול להיות קשר שהוא קשר סביב אידיאולוגיה משותפת, אם זה דת או אם זה השקפה פוליטית. או אידיאולוגיות מכל סוג ומין, היום אנחנו רואים הרבה את הקטע הירוק, וכל תקופה והדגלים המובילים שלה, וכמובן, כמובן, תחום מקצועי משותף, זה יכול להיות מקצוע פרופר, זה יכול להיות איזשהו עיסוק, זה יכול להיות לימודים, זה יכול להיות כל דבר שנופל לאיזושהי הגדרה של תחום מקצועי מוגדר. כל אחת מהקבוצות האלה יכולה להיבנות מכך שיוצרים קשר, בין הפרטים שנמצאים בתוכה, הרבה פעמים לא מודעים זה לקיומו של זה, או בכלל לא מכירים אחד את השני, או אפילו מכירים, אבל היכרות חטופה של זיהוי פנים וכדומה, וזה כשאנחנו מדברים על קהילות שחברים שלהם באופן פיזי מסתובבים מתישהו באיזשהו מרחב משותף. קצת לגבי האלמנטים שמרכיבים את הרשת הזאת, ופשוט הטרמינולוגיה הזאת הולכת איתנו אחר כך, כדי שעושים את מאזן הרווח וההפסד, בהשתתפות בקהילה כזאת, אז אנחנו מדברים בדרך כלל על השחקנים ברשת, או הנודס, אותם עיגולים, אותם מוקדים שמהם, שאותם אנחנו מחברים, אלה יכולים להיות בני אדם, זאת אומרת, רשת חברתית שמורכבת מאנשים, אבל רשתות יכולות להיות מורכבות גם מדברים אחרים. רשת יכולה להיות רשת מחשבים, או רשת של אלמנטי, רשת של מדינות, רשת של כל מיני התאגדויות, חברות וכו'. בין האנשים האלה קיימים קשרים. לקשרים האלה יש אופי שניתן להגדיר אותו. ישנם הרבה מאוד מאפיינים לקשרים. אני אעמוד על כמה מהמרכזיים שבהם. הדבר הראשון שאפשר להגיד זה אם הקשר הזה הוא בינארי, זאת אומרת, קיים או לא קיים, או שיש קשר עם ערכים שונים. זאת אומרת, קשר חזק יותר, קשר חלש, קשר מעורפל, או קשר שקיים לעתים ולעתים לא, וכדומה. הקשרים חזקים לעומת חלשים, אנחנו מדברים על קשרים שיש להם עוצמה ואיכות רבה יותר, כאשר עוצמה ואיכות כזאת יכולה להיות למשל בין אנשים שהם אנשים מאוד קרובים, בני משפחה, חברים קרובים, זה יכול להיות גם קשר בין אנשים במקום עבודה שלא רק נפגשים יום-יום, אלא חברי צוות. חברי הצוות האלה יכולים גם לא להיפגש, היום יש לנו הרבה מקומות עבודה של צוותים שהם צוותים מבוזרים, לעתים ברחבי העולם אפילו. אבל הקשר התקשורת ביניהם מאוד מאוד אינטנסיבי, ולעיתים הם יודעים אחד על השני הרבה יותר, ושותפים הרבה יותר אחד לחיים של השני, מאשר אנשים שעובדים יום-יום באותו משרד, אבל חוץ מלהגיד בוקר טוב ולראות את התמונות תלויות על הקיר, הם לא הרבה יותר מזה משתפים. עוד מאפיין של הקשר, האם הוא חד-כיווני או דו-כיווני? האם הקשר הזה הוא הדדי? האם זה שאני יודעת עליך דברים ו... יודעת מה קורה בחייך, ויש לי איזושהי גישה אליך וכו', מחייבת גם שאותו דבר יהיה בחזרה אליי. בהרבה מאוד מקרים אנחנו מוצאים קשרים שההדדיות בהם היא לא הדבר הכי חזק ובולט. קשרים הדדיים מאפשרים לעשות יותר, כאשר הקשר הוא רק חד-כיווני, ואם אנחנו, בואו נחשוב על סיטואציה מאוד נניח בנאלית של אנשים שמבלים יחד בבר או משהו כזה, חלקם מכירים, חלקם מכירים פחות, אבל אם אני מכירה מישהי שיושבת ליד מישהו, אז כבר אני יכולה להשתמש בקשר הזה שהוא יכול להיות מאוד עקיף וחד כיווני ממני והלאה, כדי ליצור קשר עם אותו מישהו שלישי וליצור איזושהי תקשורת איתו. דבר נוסף שאנחנו מנסים לאתר כשאנחנו מדברים על רשתות, ושוב, זה יכול להיות רשתות בעולם
הגשמי, וזה כמובן יכול להיות רשתות מקוונות, זה את הנושא של חורים ברשת וגשרים ברשת. חורים ברשת הכוונה שיש לי כאן שני אנשים שאין ביניהם חוט מקשר ישיר. אם אנחנו נסתכל פשוט על הדיאגרמה משמאל, לרותי יש איזשהו קשר עם טל. אין לה שום קשר עם נועה. לעומת זאת, לטל יש קשר לא רע בכלל עם נועה. הוא גם עווה והוא גם דו-כיווני. זאת אומרת שאיתרתי כאן, יש חור, יש כאן איזשהו חסר, הקשר בין רותי לנועה לא קיים, אם היא תרצה ליצור את הקשר, היא יכולה אבל להשתמש בטל, וכאן טל הופכת להיות הגשר. הגשר הזה יכולים להשתמש בו פעם אחת או פעמיים, על מנת ליצור קשר, ואחר כך פשוט יהיה פה קשר, ולעיתים, כשזה קשר לצורך איזשהו עניין ספציפי, הוא יכול להישאר כך. זאת אומרת, ואנחנו רואים את זה הרבה למשל, אפילו פה במשרדים. אם אני צריכה ליצור קשר עם איזושהי מחלקה אחרת שאני לא מכירה אף אחד משם, ואני ביררתי אצל חברות מי שם המזכירה או מי אחראית על תחום ספציפי שאיתה אני צריכה לדבר, דיברתי, סידרתי את העניין, אחר כך אני שכחתי את השם, לא שמרתי אותו, הייתי גרועה בתחזוקת הרשת שלי, אם בעוד חודשיים אני אצטרך את אותה גברת שוב, סביר מאוד להניח שאני אעשה את אותו מסלול, עד שזה יקובע אצלי. יש אנשים שמאוד טובים את תחזוקת קשר, לנצח הם ישמרו את הרישום הקטן של מי קשור למי, יש אנשים שפחות. אבל הרעיון הוא שכאשר אנחנו רוצים ליצור איזשהו קשר עם מישהו רחוק מאיתנו במובן הרשתי, טוב למצוא גשרים, מכרים משותפים או אנשים. וזה דבר, אני חושבת, ידוע ומוכר לנו כבר משלבי בית ספר. דבר נוסף שמאפיין מאוד רשתות הוא לעתים מאוד מנוגד לחשיבה הטבעית, האינטואיטיבית, זה הנושא... The meeting has ended, נחמד. היא רק מתחילה. אוקיי, הנושא של קשרים חלשים לעומת חזקים, ומה היתרונות שגלומים בכל אחד מאלה. לקשרים חזקים יש הרבה מאוד יתרונות. קשרים של תמיכה ושל אהבה ושל פרגון, ושל קשרים שנותנים לנו הרגשה שאנחנו לא צריכים להוכיח את עצמנו כל הזמן, או למכור את עצמנו כל הזמן וכו' וכו'. אבל... מצד שני הם קשרים שמאפיינים קבוצות שהן קבוצות מאוד מאוד אחידות, הרבה פעמים מאוד הומוגניות מהרבה מאוד בחינות. כמות הקשרים ההדדיים שם היא רבה מאוד, הדוקה מאוד, צפופה מאוד, ולא כל כך מאפשרת מקום לאלמנטים מבחוץ להיכנס שם לתוך המשמש. בתוך קבוצה הדוקה כזו, הרבה פעמים מוצאים אחידות רבה מאוד. ואז אנחנו אומרים שבעצם איזה רווח יצא לי, מתוך הקבוצה הזאת, חוץ מאשר הרווח של תמיכה, הדדית, אהבה וכו' וכו'. האם אני אוכל לקבל מהם מידע חדש, רעיונות חדשים, הזדמנויות חדשות? לא כל כך אם אנחנו כולנו שותפים לאותו גוף ידע, ואם אנחנו כולנו עושים את הדברים ביחד ומאוד יודעים הכל אחד על השני, אין כאן משהו שמפרה ומעורר איזשהו זעזוע בתוך המארג הצפוף הזה. לעומת זאת, הקשרים החלשים בעניין הזה מאוד חזקים. ככל שהקשרים החלשים, כמו שכבר אמרנו, הם קשרים יותר רופפים, פחות צפופים ואדוקים, קשרים מהסוג הזה מאפשרים הרבה יותר גיוון, הרבה יותר שונות, הם מאפשרים לנו להיות בקשר עם אנשים שמאוד שונים מאיתנו, מכל מיני בחינות, וששייכים לרשתות אחרות לגמרי. ובצורה כזאת אפשר לקבל הפריה הרבה יותר גדולה מבחינת מידע, מבחינת רעיונות, מבחינת חידושים, והרבה פעמים גם ללמוד הרבה דברים חדשים, מה שלא אפשרי בקבוצת הדוקים שלנו יותר. חוץ מזה, בתוך קבוצות כאלה יש לנו הזדמנות לצבור מעמד של, בואו נאמר אפילו איזה כוח, מעמד של בולטות חברתית, אם אנחנו משמשים כמגשרים בין קבוצות. הרבה מאוד פעמים אתם מוצאים את אותם אנשים שהם אלה שיש להם דריסת רגל בכמה תחומים. אם זה בכמה תחומים מקצועי, אם זה בכמה תחומי דת, אם זה וכולי וכולי, אני חושבת שזה די ברור ומוכר העניין הזה. אבל המעמד הזה של המקשר והמגשר הוא מעמד שתמון בו הרבה מאוד כוח חברתי, שניתן לממש אותו בהזדמנויות שונות, ואנשים שהם, איך אנחנו אומרים, אתם יכולים לראות את זה הרבה מאוד בפוליטיקה, אבל גם בפוליטיקה הארגונית, לא רק בפוליטיקה הארצית או העירונית, אנשים שיש להם היכרויות, ואפילו אם היכרויות לא נורא מעמיקות. בהרבה מאוד מעגלים, חברתיים, מקצועיים, גילאיים וכולי, נהנים מאיזושהי רשת ומאיזשהו שפע הזדמנויות שאנשים שאין להם את המארג הזה פשוט
נאלצים לעבוד הרבה יותר קשה בשביל לממש את הרצון שלהם להשיג דברים באותם תחומים. אז כן, מי צריך פרוטקציה כשאפשרי? זה בדיוק ככה. זאת אומרת, ואני חושבת שאפשר לראות את זה מצוין כאשר אנחנו מנסים להשיג משהו בסביבה הארגונית. זה אחד המקומות הראשונים שבהם אנשים מבינים שאם הם מכירים את האדם הנכון, הוא לא צריך להיות המנהל, בדרך כלל צריך להיות ראש לשכתו. או משהו כזה. אם מכירים את האדם הנכון, אפשר להגיע להרבה דברים שלא היינו מגיעים אחרת, אם היינו פונים בצינורות מקובלים, מנסחים מכתב מנומס וכו' וכו'. ייתכן שזה היה מועבר לטיפול בעוד שנה וחצי. רצוי, ואנשים בדרך כלל נוהגים לעשות את זה, או לקנה במי שיודע לעשות את זה, לחתוך דרך המעברים המסודרים האלה. אז כן, הון חברתי. זה בדיוק הדבר שאנחנו צוברים בפעילות שלנו ברשת. להון חברתי יש הרבה מאוד הגדרות, אבל אני פשוט רוצה כאן לשים זרקור על שתי הגדרות שהן מאוד שונות אחת מהשנייה, אבל משלימות, לא רע. ההגדרה הראשונה מסתכלת על אותם קשרים כעל משאב, וזה ההון. כלומר, כל המשאבים, זה יכול להיות משאבים שמימשנו כבר, וזה יכול להיות משהו פוטנציאלי. ההיכרות הפוטנציאלית שלי עם מישהי מחדר הכושר, נשארת בגדר פוטנציה, אבל יום אחד, כשאני אצטרך מישהו בעירייה, אני אזכר שיש לי היכרות מאוד טובה עם מישהי. ואז בפוטנציה יכול לצאת לי מזה איזושהי תועלת. כל המשאבים האלה שנצברים על ידי אדם או קבוצה, ואודות להשתייכות שלהם ברשת של יחסי היכרות והכרה הדדית, זה ההון החברתי של אותו בן אדם או של אותה קבוצה. לעומת זאת, יש אחרים שחולקים על זה ואומרים, לא, זה הביטוי של ההון החברתי. זה המימוש שלו. ההון החברתי הוא בכלל משהו אחר, הוא state of mind. הוא הנטייה הזאת, הידע והמוכנות והרצון להשקיע אנרגיות ויצירה של רשתות, בתחזוקה שלהן, בגינון ועידור וסידור של המערכת היחסים החברתיים שלי. ואם תשימו לב, זה מאוד ברור, אני חושבת. אני יכולה לראות אצלי במשפחה את אלה שמקפידים מדי חג להרים טלפון, לשלוח כרטיס, לא מפססים שום יום הולדת, לא שום דבר כזה. הם משקיעים אנרגיה בתחזוקת המערכת שלהם, אבל זה בא מתוך איזושהי עמדה מנטלית. לעומת אחרים שיזכרו בזה כאשר הם צריכים משהו, לעתים. אוקיי, אז כל הדברים האלה נעשים, וזה הדבר שבאמת מקשר אותנו עכשיו לנושא של הרשת, באמצעות תקשורת. התקשורת הזאת יכולה להיות תקשורת פנים אל פנים, תקשורת מילולית או פיזית אפילו, הרבה פעמים כל מיני מחוות ותקסים ודברים מהסוג הזה, אבל היא הרבה מאוד היום בעולמנו העמוס, המנוהל, הדי רדוף, מתרחשת באמצעות אמצעים שונים, איזה שהם גורמים מתווכים. יותר ויותר הגורם המתווך הוא המחשב, על כל שלוחותיו והופעותיו. כשאני אומרת מחשב, בבקשה, בואו לא נדבר על מכונה שנמצאת על השולחן, זה יכול להיות טלפון סלולרי או כזה PDA נייד, זה יכול להיות באמת מחשב נייד, זה יכול להיות תחנת עבודה כזאת או אחרת, בקרוב מאוד זה יהיה סיכה שלובשה לנו ככה על הז'קט, יש כבר מודלים כאלה, לכן אני מדברת עליהם, או כל אמצעי אחר שמחובר לרשת. אוקיי, כשאני אומרת הרשת, הכוונה לאינטרנט, אני לא אכנס בכלל לכל ההגדרות היותר טכניות ומחשוביות של העניין, אבל מבחינתנו, האפשרות ליצור תקשורת משמעותית, תקשורת שמתבססת על כל מיני אפיקים, זה יכול להיות טקסט, זה יכול להיות וידאו, זה יכול להיות אודיו, זה יכול להיות העברה של תמונות סטילס ותגובה עליהם וכולי, היא פשוט התשתית הבסיסית ביותר והחיונית ביותר לתחזק את רשת את הרשת החברתית. אז קצת לגבי ההון החברתי, מה הוא נותן, איזה סוגים יש, ואלה שני סוגים שפשוט אנחנו רואים אותם מופיעים חזור והופע בכל הדיון והניסיון להבין את הנושא הזה של רשתות, אם זה מקוונות ואם זה רשתות בעולם האמיתי. כמו שאמרתי קודם, דיברתי על קשרים חזקים, קשרים קרובים, הצפופים למיניהם, הקשרים האלה החבריים האדוקים, הקשרי משפחה, אותם קשרים שמושקע בהם הרבה מאוד רגש בדרך כלל. אנחנו מדברים על זה כעל הון חברתי כושר, הון של בונדינג. כאשר אנחנו מממשים את הקשרים האלה בדרך כלל, זה איזושהי תופעה של, שבאה מתוך רגש, הרבה מאוד. כמובן שיכול להיות להם איזשהו ביטוי גם להשגת מטרות אחרות,
אבל הם בדרך כלל קשרים רגשיים שיש מאחוריהם, מושקע מאחוריהם עוד עולם שלם של, של תחושות, של קשרים אחרים וכדומה. ההון החברתי המגשר הוא בעצם ההון שעליו אנחנו הרבה מאוד מדברים, ההון המגשר, זה אותם קשרים חלשים, הקשרים הרחוקים האלה, שנותנים לנו הרבה יותר מידע חדש, הזדמנויות חדשות, לאו דווקא תמיכה רגשית. זה הון שהוא הרבה יותר שכיח, בואו נאמר ככה, ברשתות חברתיות מקוונות, אבל התמונה הזאת הולכת ומשתנה. אז טוב לזכור את זה, אבל לא ייקח עוד הרבה זמן עד שאנחנו נדבר קצת אחרת מבחינת המשקל היחסי של קשרים מתווכי טכנולוגיה וקשרים שהם קשרים, נאמר, פנים אל פנים. לדוגמה, רק קצת על ההבדל בין השניים, אם אנחנו מדברים על יחסים בין אחיות, אנחנו מאוד מצפים שאלה יהיו יחסים של תמיכה ואהבה והגנה וחום. כמובן שלעיתים הם חתול ואכבר והם רבות נורא נורא נורא, אבל מאחורי זה עומדת איזו תחושת קרבה וקשר שהוא בא להינתק בדרך כלל. כן? כמובן שאנחנו יודעים שניתן גם שיקרו משברים בקשר מהסוג הזה, אבל זה קשר שככה היינו מצפים שהוא ייראה. קשר בתוך משפחה או קשר בין חברים מאוד מאוד קרובים. ואז אנחנו רואים את זה דווקא לחיוב, אוקיי? זה מאוד נחמד וטוב וצפוי ומאכזב אם לא. קיים קשר כזה בין בני משפחה, לדוגמה, בקבוצה הקרובה שלי. לעומת זאת, ואני עוברת עכשיו אל הטבלה הזאת שלקוחה מתוך דוח, זה התפרסם בדמרקר, אפשר להגיע לזה, דוח מאלף מאוד של מבקר המדינה שבדק את התופעה של העסקת בני משפחה בתוך חברות ממשלתיות למיניהן. ונמצא מעניין ביותר שמשהו כמו 23% מסך כל העובדים בחברות ממשלתיות קשורים ביניהם בקשרי משפחה עזים, לא קשר משפחה של בן דוד מרמה השנייה ואילך, אלא אנחנו מדברים ממש על קשרי משפחה ישירים הרבה מאוד פעמים. למרות שאנחנו יודעים שזה לא מקובל, זה לא נהוג, זה אפילו אולי בניגוד לחוק, אני לא מתמצאת בחוקים, אבל עד כמה שידוע לי יש מוסדות שאוסרים על זה בתכלית האיסור, כמו למשל כאן, עד כמה שידוע לי. אבל הדברים האלה שרירים וקיימים, ובטבלה הזאת ניתן לראות דוגמה לחברות, כולל מספרים מדויקים, ומעניין מאוד מה קרה מאז. אבל אני מביאה את זה כאן משום שבעוד שחשבנו בצורה מאוד חיובית על הקשרים האלה, הקשרים המקשרים, הקשרים של הבונדינג, שזה היה סיטואציה של שתי אחיות שנמצאות בבית או צועדות ברחוב או הולכות ביחד לבית ספר, אנחנו חושבים על זה מאוד בשלילה, שאנחנו רואים את זה בהקשר אחר לגמרי. בהקשר מקצועי, בהקשר של חברה שאמורה לתפקד, אמורה כאמור לנהל עסקים, לפתח רעיונות חדשים, למכור מוצרים. כאן יש חשיבות מאוד גדולה לזה שיהיו הרבה מאוד קשרים, מה שנקרא חלשים. אותם ברידג'ינג, מזה החברה אחר כך יכולה ליהנות, יכולה להרוויח. לעומת זאת, אם אנחנו הופכים את החברה לגוש כזה הדוק ודביק של קשרים משפחתיים, אנחנו יכול מאוד להיות מסיתים אותה ממסלול של התפתחות והתקדמות למסלול אחר לגמרי, ואני חושבת שאפשר לראות את זה. חלק מהחברות כאן אתם יכולים, אני חושבת, לראות על פי הדוחות הכלכליים, שאכן, לא ידעתי בגלל זה, אבל מצבם לא הכי שפיר בעולם. אז קצת עכשיו הגענו סוף סוף אל הרשת, ואני הייתי רוצה פחות או יותר למפות את הכלים שבאמצעותם אנשים יצרו את אותם קשרים ורשתות חברתיות. בואו נאמר שב-15 השנים האחרונות בוודאי. בשלב הראשון אכן השתמשו בכלים, בגלל גם השלב ההתפתחותי של הרשת ומה שאפשרה לנו, הכלים שבהם השתמשו היו כלים שהיו מאוד, בואו נאמר, רחוקים למראה עין. אם אנחנו מדברים על מיילינג ליסט, זאת אותם רשימות תפוצה, שהמידע והתקשורת בין החברים עברה במייל, ועברה במייל בדרך כלל לכל חברי הקבוצה ביחד. אם אנשים רצו לדבר ביניהם, אחד על אחד, שניים עם עוד אחד וכדומה, הם היו צריכים לפתח איזושהי תקשורת עוקפת. הם היו צריכים לבודד את האימייל של מי שהם רוצים לדבר איתו, ולהחליף איתו תקשורת, כשהקבוצה מבודדת מהתקשורת הזאת. וזה לא רק מסורבל לעתים, אלא גם חלק מהאנשים לא היה להם ידע איך לעשות את זה לפעמים, כי אותה מיילינג ליסט לא הכילו את את הרשימה של המיילים בתוך הכתובת. אבל אחד הדברים שמאפיינים קבוצה כזאת, שבדרך כלל, לא תמיד, אבל הרבה מאוד,
קבוצות מקצועיות השתמשו בה ומשתמשות עד היום. זה קיים וזה חי בהיקפים מאוד מאוד גדולים. לחילופי מידע ושיתוף במידע מקצועי רלוונטיים לצרכים שלהם. דרך אחרת ודרך שהרבה יותר אנשים התחברו אליה, הייתה הדרך של הפורומים. זה התחיל מאותם בוליטין בורדס, וזה הפך להיות מה שאנחנו מכירים היום, המבנה של פורום, אם אתם מכירים אותו מאתר הקורס או מהפורומים של תפוז או המוני אתרים אחרים, כאשר קבוצת הדיון לא רק מאפשרת תקשורת טקסטואלית, ואת זה אנחנו יכולים לראות כאן בשרשור הזה, אלא היא מאפשרת לחברים, לא כולם מממשים את זה, לבנות לעצמם פרופיל, איזשהו מידע נוסף על עצמם, ומי שמשתתף בתוך הדיון יכול להתחבר אל אותו פרופיל, לראות אם פנינה שווה, כאילו שווה בכלל לעקוב אחרי מה שהיא אומרת, אולי לא. בתוך קבוצת דיון כזאת, בדרך כלל, כל ההתרשמות, כל ההתנהגות וכל הרוח של הקבוצה בא לידי ביטוי בטקסט, בעיקר בנדון. אתם יכולים לעבור על הנדון של ההודעות והשרשורים השונים ולקבל איזושהי תחושה, איזה מין קבוצה זאת. זו קבוצה מפרגנת או זו קבוצה קנאית? יש שם שניים שהם נוטים להיות תוקפניים, או יש שם איזשהו פרגון מאוד גדול בין אנשים? האם החברים תורמים במידה רבה בהיקפים גדולים, או שיש שלושה אנשים שמשתלטים על הדיון וכל השאר עוקבים וכו'? זאת אומרת, זו פלטפורמה קצת יותר עשירה מאשר אותם אימיילים. אבל עדיין אנחנו מתבססים על מין אלמוניות כזאת. אחת הסיבות אולי שהפורומים כל כך מצליחים. אנחנו לא חייבים להיות מזוהים, אנחנו לא ממש חייבים להיחשף, אנחנו יכולים לשאול את השאלה שלנו, לקבל את התשובה וללכת. פורומים כאלה קיימים ומשגשגים בכל מקום, בנושאים רבים ושונים, חלקם נושאים מאוד אישיים ואינטימיים, חלקם נושאים מאוד מקצועיים, וחלקם, אתם יודעים, פורומים שמוקמים אד הוק לרגל אירוע, לרגל כנס, אנחנו רוצים ליצור איזושהי קבוצת דיון בהמשך למפגש שלא הסתיים או דברים מהסוג הזה. וזו בהחלט פלטפורמה לא רעה בכלל למשוך קשר, אבל כמות הקשרים האישיים היא לעתים גדולה. עם הפורום הוא, ואני אתן לכם דוגמה, ישנם הרבה מאוד פורומים שקשורים לתחביבים מסוימים. בנושא של תחביבים אנשים מאוד נוטים לממש את הקשר, להיפגש, לעשות מפגש פורום. מפגשי פורום הם דבר מאוד, למי שהשתתף פעם, בטח יודע, דבר מאוד מרגש, בוודאי שהמפגשים הראשונים, לראות את הפרצופים מאחורי הכינוי ולראות את האנשים עצמם. הרבה מאוד פורומים מנהלים את החיים הכפולים האלה. יש להם מפגשים חיים ויש להם את החיים שלהם ברשת. לעומת זאת, ישנם הרבה מאוד פורומים שאנשים מעדיפים שהם יישארו שם. או שהם מכנסים אנשים מארצות שונות, מיבשות שונות, אפילו ממדינות אויבות, ואין להם שום דרך להיפגש באופן ישיר, לעומת זאת הם מאוד רוצים ללבן עניינים. דבר נוסף וחשוב שיש בפלטפורמה הזאת, זה שכל מה שקורה פה נשמר. ניתן לחזור אחר כך, ניתן לשמור, אנחנו יכולים להקים איזה ארכיון מאגר של הודעות חשובות וכדומה. כל הדברים האלה משרתים אחר כך את הקבוצה. גם מי שמגיע חדש יכול להיכנס ולראות מה היו הדיונים החשובים, מה היה המידע החשוב שעבר בקבוצה הזאת. וכאן כבר אנחנו מגיעים לאחד היתרונות הגדולים של רשתות מקוונות, משום שאם אני אתמול ישבתי באספת ועד ההורים בבית ספר, ונעשה שם דיון מאוד חשוב על איזושהי סוגיה, והתקבלו החלטות וכולי, עד שלא יצא המסמך שכותב ראש הוועד ומפיץ במייל, אין לי שום תיעוד של מה שקרה שם. זה עבר עם הרוח, אנחנו גם יכולים לשכוח, או כל מיני דברים כאלה. לעומת זאת, ברגע שהדיון הוא מקוון, אנחנו שומרים עדויות לנצח. לא תמיד כולם מאושרים מזה, אבל זה קיים וזה משרת את הקבוצה. היום אנחנו נמצאים במצב של כלי תקשורת הרבה יותר עשירים, שמשרתים לא רק צרכים של העברת מידע וקבלת מידע, אלא גם הרבה יותר לשקף את התחושות, בוא נאמר, של אותם קשרי בונדינג, שהם נחשבים ליותר, לפחות מאפיינים קבוצות מקוונות. פשוט כמה דוגמאות שאספתי לדברים שמבטאים את הדבר הזה. ראשית, למשל, בלוג של מטייל שנוסע להודו, אפילו בהמשך לאחד הפוסטרים המעניינים שראיתי כאן במעבר. הבחור פתח את הבלוג שהוא יצא לטיול, הטיול שלו ודברים שהוא עבר בטיול, וחלקם דברים פחות חיוביים, חלקם דברים מאוד חיוביים, המון תמונות, המון צילומים, המון היכרות עם אנשים. מישהו מכיר אותו? בלוג מאוד מעניין, אבל הוא בעיקר מעניין את האנשים שמכירים אותו. או כאלה שמתכוונים לצאת לטייל, אז מאוד מעניין לדעת שלפני שבועיים בדיוק המדריך המסוים שעליו דובר נפל מצוק.
כלומר, זה, אלה דברים שזה מידע מאוד חם ועדכני מהשטח. אנשים, אחד הדברים בבלוג שמאוד נוח ליצירת תקשורת, זה עובדה שאפשר לעשות קומנס, אפשר לעשות תגובות על, על כל רשימה. ובקומנס האלה הרבה פעמים מתגלגל לדיון. אנשים נכנסים ושואלים, האיש עונה כשיש לו זמן, זה אסינכרוני לחלוטין, יכולה להיות הודעה אחת והתשובה בעוד שבועיים, בפעם הבאה שהוא הגיע לאיזה מקום עם חשמל, ויכולות להיות שיחות שהן כמעט בו זמנית. עכשיו, כל הדברים האלה גם כמובן נשארים לתועלת לדורות הבאים. דרכים נוספות שבהם אנחנו מקיימים קשרים, וזה הפעם קשרים עם אנשים דווקא יכולים להיות מוכרים, אבל קשרים, זה תקשורת הרבה יותר עשירה. תקשורת כמו סקייפ שמאפשרת לנו שיחות באודיו או שיחות בווידאו היום, ICQ על כל שלל קהילה וכל הגאדג'טים שיש שם בפנים למי שמשתמש בתוכנה הזאת, או הנט מיטינג, העובדה שאפשר לא רק לדבר בווידאו או באודיו, אפשר להעביר קבצים, אפשר לשתף תמונות, אפשר בבת אחת לבצע עבודה על ידי, ובתקשורת שהיא תקשורת סינכרונית, זה דבר, וגם להשאיר דברים אסינכרונית. אלה כלים מאוד חזקים במובן הזה של תחזוקת הקשר בין אנשים, ובמקרה של למשל ICQ, גם בנטמיטינג, אבל ב-ICQ זה מאוד ברור, זה היה אחד הדברים שהפכו את התוכנה לדבר כל כך מוצלח. הרבה מאוד קשרים חדשים יכולים להיווצר, כי אנשים יכולים להפציץ אנשים אחרים בבקשות ליצור תקשורת, ליצור קשר, לפי נושאים, לפי שם, לפי גילאים, לפי מין, לפי כל מיני קריטריונים שאתם יכולים לראות. אלה כלים שהם רבה מקובלים, נמצאים בשימוש, גם של צוותי עבודה, והרבה מאוד שימוש חברתי. היום מה שיש לנו גם זה את אותם SNS'ים, כן? Social Network Sites, אותם אתרים של רשתות חברתיות, שהם ממשיכים את המסורת, אבל קצת שינו את הכללים. אם כשדיברתי על, על בלוגים, על פורומים וזה, אחד הדברים שמאפיינים שם את התקשורת בדרך כלל זה שהיא סביב משהו. אוקיי? יש בדרך כלל שאלה מסוימת עולה לדיון, או משאב מסוים. מישהו העלה מתכון לרשת ומדברים עליו, מישהו הציע למשל פורום של מורים שמחליפים ביניהם מערכי שיעור, תוכניות לימודים, רעיונות, בעיות וכו'. בדרך כלל הדיון הוא סביב איזושהי נקודה. לאו דווקא מין שיחה חופשית כזאת שסתם מתפתחת, למרות שגם כאלה פורומים יש, בדרך כלל זה, יש איזה תכלית ומסביב כל הפעילות החברתית מתרחשת. לעומת זאת אנחנו מגיעים היום למצב של אתרים, וזה ישנם רבים כאלה, ואין לי העדפה לזה או לזה או לזה, אני מדברת על בעיקרון על האלמנטים הכלליים, שנותנים פלטפורמה שניתן למלא אותה בהמון המון תכנים, ולא חייבים להתייחס דווקא לפריט ספציפי או אחר, אלא הם קיימים שם בשביל ליצור קשרים, או לתחזק קשרים, או להשתמש בקשרים. העניין הוא הקשרים, ולא רק התכנים שעוברים שם, או בקשה לסידור כזה או אחר. אז אני לא יודע, לדוגמה, אתר כמו MySpace, שהוא אחד באמת הגדולים והעשירים שקיימים, יש בו כמה רכיבים שמשרתים את הנושא הזה, הרכיב הראשון הוא באמת כל הנושא של חברים. נושא של חברים זאת אומרת, חברים אמיתיים שלי, שבאיזשהו מקום גררתי איתי או שהם גררו אותי לשם. אני יכולה למצוא חברים שאין איתם קשר, וחברים כמובן במרכאות, כן, אלא לא, יש אנשים שלא הייתי איתם בקשר 35 שנה, לא ברור לי אם אני רוצה בכלל להיות איתם בקשר, אבל יש אנשים שמאוד מסקרן אותם לראות מה קורה, והם מציצים כדי לראות. אז מין חברים שכאלה? וכמובן, חברים חדשים, וכשאני אומרת חברים חדשים, יש שם מנגנונים מאוד מאוד מסודרים לחיפוש, לפי תחום העניין, לפי גיל, לפי זה, כמו אותם שידוכים קלאסיים, כן? אני בהחלט יכולה להיכנס, להתאזרח באיזשהו אתר של רשת חברתית, ולהתחיל לעורר מרדמים, קשרים עם אנשים שהיו איתי בתיכון, בתנועה, בצבא וכו', קשרים עם אנשים שמהתחום המקצועי שלי, מהמוסדות שבהם אני עובדת, אם יש לי עניין רב בטיולים גיאולוגיים בנגב, אני אמצא גם בטוח כמה כאלה. כמעט על כל דבר בעניין ניתן למצוא מישהו שזה מעניין גם אותו. מה שבעבר היה הרבה יותר קשה, כי המישהו שזה מעניין גם אותו יכול לגור בקוסטה ריקה, אבל זה בסדר גמור. כלומר, אנחנו ממש נסתדר מצוין. וזה לא ממש משנה מבחינה זאת אם אנחנו, יש בינינו איזושהי קרבה גיאוגרפית או איזשהו דמיון, בלבד שיש בינינו איזה מינימום של שפה משותפת. דבר נוסף שהאתרים מאפשרים לנו זה לבנות איזושהי זהות וירטואלית מאוד עשירה.
אם בתוך הפורום הזהות שלי נבנתה מהצורה שבה אני דנה בפורום, מהצורה שבה אני מגיבה לאנשים אחרים, מהצורה שבה אני אולי תורמת לשיחה או למאגר החומרים או לכל הפעילות השוטפת, כאן אני יכולה לבנות לעצמי איזשהו אתר מאוד מאוד עשיר עם הקלטות ותמונות ודיונים והצעות ומסמכים וכל דבר בעצם שאני רוצה שישקף אותי. ומה שהיום רואים במחקרים זה שבעיקר אצל אנשים שמשתמשים כבדים, כבדים אני לא יודעת, אבל אנשים שמשתמשים באופן שגרתי באתר מהסוג הזה, הם בפירוש רואים בו איזושהי הרחבה של העצמי שלהם. זה לא משהו מנותק, זה לא פרסומת לי, זה לא איזשהו, זה באמת, באמת אצל רבים מהם, אני אכן נמצאת שם. וזה כולל דברים שאתם לא הייתם מצפים שאנשים יהיו מוכנים לגלות על עצמם. זאת אומרת, זה לפעמים מביך להיכנס לתוך אתר כזה ולחשוב שאותו אדם, וזה יכול להיות מישהו שפגשתם בכנס, או יכול להיות מישהו שאתם עובדים משרד לידו, או מישהו שאתם לא מכירים בכלל ונוצרו ביניכם קשרים בכל מיני דרכים עקיפה, לחדור בצורה מאוד אינטימית לתוך החיים שלו, שלה, שלהם וכדומה. כמובן שעוד דבר אחד שהאתר הזה עושה, הוא דואג לעזור לכם לתחזק. לתחזק ולהגדיל את הרשת. המניה הזאת שיהיו לי המון המון חברים, זה סמל סטטוס כבר. זאת אומרת, זה שיש לי בחיים רק 12 חברים טובים, זה לא אומר שלא יכולים להיות לי 545 חברים מצוינים באיזשהו אתר של רשת חברתית. הסיטואציה שם היא שונה, אבל התוכנה, בכל יום שאני נכנס לאתר שלי, יש לי חלון שנפתח ואומר, גם אלה יכולים להיות חברים, כי איכשהו הגענו למסקנה שהם מתאימים. קדימה לבדוק. יש אנשים שבאופן אוטומטי שולחים הצעת חברות. אוקיי, אני לא מבינה לה, אבל זה דבר שמאוד עובד אצל אנשים מסוימים. והאתרים האלה זה אחד הגורמים המכריעים לכך שהם מאוד מאוד דביקים. שאנחנו נהנים להיות שם, שאנשים לא יוצאים מהם. שאנשים כל הזמן נכנסים לבדוק, אולי קיבלתי עוד פנייה ממישהו. אולי קיבלתי עוד דש מאחד מרשת החברים שלי. אולי חבר אחד הוסיף לעצמו עוד חבר, ועכשיו אני יכולה וכולי וכולי וכולי. אז זה דבר שמאוד מאפיין את הפעילות באתרי הרשתות האלה. עכשיו, יש אתרים מאוד חביבים שמכוונים לשוק המקומי, שבעצם אני שאלתי את עצמי, הרי אחד הייחודיות המאוד גדולה של אתרי הרשתות החברתיות, זה שהוא מאפשר לנו בעצם השמיים עם הגבול. אני יכולה ליצור קשרים עם אנשים שבחיים לעולם, בשום מצב, אני לא הייתי מכירה אותם. הם גרים במקום אחר, הם מדברים אולי שפה קצת אחרת, הם עושים דברים אחרים. למה אני צריכה לחזור שוב לבית הספר? למה לקבע את עצמי, למשל, באתר חבר'ה שבו אני צריכה להזדהות כבוגרת תיכון זה וזה, הייתי בתנועה במחזור כך וכך, ואלה יהיו החברים שיציאו לי. כלומר, אבל מה? מסתבר שאלה בדיוק הקשרים שמדברים לליבם של הרבה מאוד אנשים. וכאן כבר אנחנו רואים מעבר מאוד מאוד בולט ממה שהיה בעבר באינטרנט היותר מוקדם, נהגו לדבר כל הזמן על קשרים שהם אונליין, שהופכים להיות אופליין. קודם כל אנחנו מכירים ברשת אנשים שאנחנו לא הכרנו בעבר, מנהלים איתם דיון וכולי, ואולי אחר כך נעשה מפגש פורום, זאת אומרת נעביר את הקשר הווירטואלי הזה אל העולם האמיתי. לעומת זאת היום, באתרי הרשתות החברתיות, הכיוון הוא ברובו הפוך. אנחנו נכנסים לאתר של רשת חברתית, בין אם זה ביוזמתנו או בהזמנת מישהו, וסוחבים את כל החברים שאנחנו מכירים סביבנו בעולם הזה, בחבורה שלנו, בעבודה שלנו, בכל מקום אחר, מנסים להשתדך אליהם שם, כדי לשמור איתם על הקשר. מהאופליין אנחנו מעבירים את הקשר להיות אונליין גם. לא כתחליף בכך, אבל גם. האתרים האלה הם אתרים מאוד תוססים. אני, מי שלא מכיר ויש לי עניין, אני מציעה... מה? תראה, חבר'ה עבר הרי משבר מאוד גדול, אם כבר שאל זה, אבל הוא מנסה ללבוש עכשיו מקום חדש. מקושרים הוא אתר שפשוט השתלט על הנוער. הם פשוט חיים שם. בכל יום בסוף בית ספר, פחות או יותר, נפתחים החלונות ומקושרים הוא המשך של הכיתה.
עכשיו, לא עשיתי סטטיסטיקות על כל אחד מהאתרים האלה, מוטקה מאוד מאוד מצליח בקרב סיניורס למיניהם. זה לא מדויק, לא מדויק. יש אופנות בדברים האלה, אנשים נודדים עם עדת חבריהם מאתר אחד לשני, אבל מרגע שקהילה התבייתה על אתר מסוים, עד שהם לא יגדלו ויעברו את הפאזה הנוכחית, אז לא. אני רואה ניצנים, אנשים שמאוד פעילים במקושרים, אבל הם פתחו דף בפייסבוק, כי אתה יודע, בפייסבוק לילדים יש המון משחקים. ילדים קטנים היום פותחים אתרים בפייסבוק, ילדים בני 9. נכון. בני 7, שלא ממש מודעים למה הם בדיוק שמים בפרופיל שלהם, אבל יש שם כמה משחקים נורא מגניבים. אז נכנסים לפייסבוק כדי לשחק. עכשיו, אותם ילדים עדיין לא משתמשים בפייסבוק בשביל תחזק את הרשת החברתית. הם ישתמשו בטיפו, והם אחר כך יעברו לזה. יש הרבה מאוד אתרים מתווכים בינתיים. אבל בשלב החטיבה פחות או יותר, מקושרים עובד, אבל הפייסבוק כל הזמן. ובתיכון זה פייסבוק. זאת אומרת, אתה רואה ממש את המעבר. כשאני מדברת על בני נוער, אנשים מבוגרים בדרך כלל, אתה תמצא אותם איפה שהחבורה שלהם נמצאת. כי דרכו של עולם. הרבה מאוד אנשים שמה שנקרא מובילים טכנולוגיים, חונכים את האתרים האלה, ברגע שכולם מתחילים להגיע, הם ישר עוברים לדבר החלוצי הבא. ככה זה בדרך כלל עובד, זה מפסיק להיות אופנתי. היום פייסבוק זה כבר לא, אנחנו מתחזקים את הדף, כי זה חשוב, מבחינה עסקית וכדומה, זה כבר לא זה, עברנו לטוויטר. זהו, וכשנסכם את טוויטר, ואנשים יזכרו שיש טוויטר, ויבינו מה עושים איתו וכו' וכו', אנחנו כבר מחפש את הג'וק הבא. כי זה חלק מהסיטואציה שלנו, אנחנו צריכים תמיד להיות קדימה, ולמצוא אופקים חדשים. שדרך אגב, זה בדיוק אחד הדברים המאוד טובים שעושות הרשתות המקוונות להפצה, למשל, של טכנולוגיה. או להפצה של אופנה, אם תסתכלו על נושא של הפצה של אופנה, הפצה של מוזיקה, הפצה של כל דבר שהוא קשור מאוד להשתלטות על התודעה, אוקיי? לא מקיאווליסטית, אלא, כן, מלשון הנושא הזה של אופנה, עוברת בצורה מדהימה את האתרים האלה. וכמובן, את המערכים היותר מורכבים, מערכים של הבלוגוספירה, המעברים של עוד כל מיני כלים שסביבם נבנות קהילות. אוקיי, אז קצת, מה הם האלמנטים שהם ככה מצופים שיהיו? וכשאתם נכנסים לאתר של רשת חברתית, שיקראו לה לדוגמה יוכבת, אתם צריכים לבדוק שיש את הדברים האלה, ואז היא בסדר, היא מכובדת, אפשר להמשיך לעבוד איתה, אחרת הולכים לחפש משהו אחר. דבר ראשון, מקום לשים פרופיל אישי. כמו שכבר אמרתי, זאת אומרת, הפרופיל אישי שלכם, הוא יכול להיות מאוד מצומזר, הוא גם יכול להיות נורא מפורט. אין כללים בעניין הזה. אנשים מעבירים את עצמם כמו שהם היו רוצים שיכירו אותם, כמובן. אבל מי שמאוד מאוד מסור לעניין, מהר מאוד זה כבר לא משהו שאנחנו מצנזרים. זה נכנס כל דבר. חזרנו מבית ספר, האוטובוס איחר, צילמנו אחד השני בתחנת האוטובוס. 12 דקות אחרי זה כבר נמצא בשלוש רשתות שונות. זה חלק מהעניין, זה חלק מהחיים, ודרך אגב, לפי מחקרים, כל הנושא הזה של התחושה של פרטיות או איזושהי מחיצה בין החיים הציבוריים שלי לחיים הפנימיים שלי, הולך ונמחק בתודעת הצעירים שלנו. למעשה הם לא מבינים בשביל מה צריך את זה בכלל. מה הערך של זה, בשביל מה זה חשוב, זה ממש לא מעניין. אז זה גם חומר מחשבה, אבל פרופיל אישי, אפשר לשנות אותו כל הזמן. כך שזה ממש לא נורא אם כתבנו משהו שאחרי זה אנחנו מתחרטים עליו, אפשר למחוק ולחזור ולשנות, וזה לגמרי בסדר. דבר נוסף הוא כמובן המאגר. אנחנו יכולים להוסיף כל דבר, אם זה מסמכים, אם זה תמונות, אם זה סרטי וידאו, קבצי מוזיקה, הפניות לאתרים, וכמובן ככל שיצוצו פורמטים נוספים, גם אותם אפשר יהיה לשפוך. וכך אנחנו בונים גם את הספרייה האישית שלנו, אבל גם הרבה מאוד איזשהו כרטיס ביקור תרבותי וחברתי, וטקסי, אם תרצו, ודתי הרבה פעמים. אתם רואים הרבה מאוד את הנושא הזה של תיעוד של טקסי מעבר, טקסים מקצועיים, כל מיני דברים בסגנון הזה. אחרי כנס למשל, דף הפרופיל והקיר של אנשים שהשתמשו בכנס, נעשה עשיר מאוד בתמונות הדדיות אחד של השני. מתחילים לשלוח אחד לשני, אבל לא שולחים את התמונה, שולחים את הקישור, כי ככה... זה, אתם יודעים, זה הדבש שמושך את הדבורים, ואז כולם ייכנסו ויהיו חברים שלי וכדומה. דבר נוסף הוא כמובן שטח לכתיבה חופשית. איך שאתם נכנסים לדף בפייסבוק, וזה לא משנה כרגע אם זה פייסבוק או טוויטר או כל כלי אחר, מצופה מאיתנו שנכתוב איזה כמה מילים, נכון? מה אני עושה עכשיו? מה קורה איתי? זה יכול להיות היי, זה יכול להיות חייכן, וזה יכול להיות גם איזשהו כיתור ענק או איזשהו
שחרור של דעה חשובה לעולם. יש לנו הרבה מאוד אמצעי ביטוי, אבל שטח לכתיבה חופשית זה must, כי אנחנו חייבים לעדכן ולדווח לעולם מה שאנחנו עושים עכשיו. דרך אגב, זה מאוד חשוב משום שבין השאר אמצעי החיפוש שיש באתרים האלה, אפשרים לי להתחבר לאנשים על בסיס הדברים שהם כתבו, לא על בסיס הקבצי מוזיקה שהם שומעים. כמובן, עדכונים מדפי חברים, אחרת איך אני אתחזק את הרשת החברתית שלי. תמיד יהיה לי איזשהו חלון שבו רצות ההודעות שהתעדכנו בפרופילים של חברים. וכמובן, מקום לתגובות הדדיות, כי צריך להתייחס. קוביות תוכן מכל מיני סוגים, אנחנו יכולים לייבא היום אתרים מכל מיני אתרים אחרים, תכנים מסוגים שונים, שמתעדכנים באופן דינמי. כמובן חיפוש, מנגנון שידוך כזה או אחר, תמיד האתר יציע לי להתחבר לדוגמה, לדברים נורא חשובים שקורים לפעמים בדף של רשת חברתית. הבאתי את זה כדוגמה, זה אישי, ולכן אני מרשה לעצמי, לא הייתי לוקחת דף של מישהו אחר. יש לו כאן זוג נחמד, זה דף אישי של קרוב משפחה שלי, שכאשר נכנסתי לדף שלו, מסתבר באיחור, מה? ראיתי כמובן את האירוע החשוב הבא. אתם קוראים את זה? אפשר לקרוא? הוא איבד את המברג האהוב עליו. עכשיו, הבחור הוא מעצב נוף, כלי עבודה זה דבר מאוד חשוב. אשתו צחקה עליו צחוק גדול, הוא כמובן הגיב ש-man's tools are important. וככה זה נמשך וכולי, כשאני נכנסתי, עכשיו תראו, החבר גר בפלורידה, אנחנו לא בקשרים יומיומיים, אנחנו לא מדברים בוקר בוקר בסקייפ, ויש לה את החיים שלו, ולי יש את החיים שלי, אבל כשנכנסתי אליו וזה, אז השאלה הראשונה שלי מתי הייתה, מצאת כבר את המברג? עכשיו כמובן שאם היינו מדברים באמצעים מקובלים, הוא לא היה מספר לי שהוא איבד את המברג שלו, ואני לא הייתי מתעניינת, ובאמת המברג לא ממש מעניין, אבל הוא נותן לנו איזשהו נעץ, כן? משם אני יכולה להתחיל את השיחה של מה נשמע ומה קורה ומה זה, כאילו שבאמת אנחנו מבלים יחד כל הזמן. יש בזה משהו שהוא מאוד מקסים ומחשף, לא חייבים לקרוא את השטויות של כולם כמובן, אבל זה עניין של רפרוף. אנחנו כל הזמן במין חצי קשב כזה, לא ממש בקשב מלא. ואם כל מי שמכיר את הדפים בפייסבוק מכיר את זה, מי שלא, כפי שאתם רואים, יש לכם אפשרות להכניס המון המון סוגים של תכנים. אישיים, לא אישיים, מקצועיים וכדומה. קצת לגבי אתרים של קהילות מקצועיות, שזה באמת הדבר ש... קהילות מקצועיות קמות באמת מסוגים שונים, מתכנים שונים, ואני התייחסתי באמת למקצועות של אנשים יותר מאשר לתחביבים ואידיאולוגיות וכדומה. לינקדאין אני חושבת הוא המוכר ביותר, כי זה אתר שמפנה את עצמו בעיקר ל... אנשי מקצוע בתחומים העסקיים, הטכנולוגיים, תחומי המידע למיניהו, אבל הרבה מאוד אנשי עסקים נמצאים שם מכל מיני סוגים, כאשר האתר מוקדש הרבה יותר לנטוורקינג סביב הנושא המקצועי והעסקי, ופחות לכל הנושא האישי ואיך אני מרגיש היום, זה ממש לא מעניין אף אחד. לעומת זאת, איך אתה יכול ליצור קשר ביני לבין ה-CEO של חברה כזאת או כזאת, זה חשוב מאוד, או אם אני מחפש עבודה, יש שם רכיבים להמלצות, לחיפושים, לקשרים לצורכי עבודה, דבר מאוד, אתר מאוד מעניין, מאוד אפקטיבי, הוא היה זוהר הרבה יותר לפני כמה שנים, אבל הוא עדיין מחזיק את שלו ונותן שירות טוב לקהילה שפועלת בו. עד היום אני מקבלת מדי פעם תזכורות, איקס הצטרף לרשת, הם ראו שבאיזשהו שלב מחיינו היינו באותו מקום, האם את רוצה להוסיף אותו? יש לי בקרה ממש יוצאת מן הכלל, האח הגדול משגיח ו... אני יודעת בדיוק לאן הם זזים האנשים האלה. אתר אחר הוא אתר של הכבאים, Firefighters Nation, אתר מדהים, למי שמתענה בכבאות, אבל למי שגם מוכן ככה להיות נדהם, זה כדאי להיכנס. המשאבים שהאנשים האלה מתקשרים סביבם הם חומרים מקצועיים. אתם יודעים איזה שאלות רצות בפורום? איך אנחנו פורצים אוטו שהותח בדלקה כדי להוציא את הבן אדם מבפנים? כל מיני דברים מהסוג הזה. הרבה מאוד סרטי וידאו של דלקות פוטוגניות ביותר, מידע מקצועי על כיבוי והצלה וכדומה. אתר של רופאי שיניים, כשאנחנו מדברים על אתר של רופאי שיניים, הכוונה באמת למאגר עסקי, הכוונה שאנשים ייצרו נטוורקינג מקצועי, ובייחוד רופאים שהם יותר טריים, שיוכלו ללמוד, יש שם הרבה מאוד למשל סרטוני וידאו של טכניקות, איך מקצרים, איך עושים, כל מיני דברים כאלה.
אתר אחר לגמרי, Frames of Reality, שככה בתקופת מלחמת עזה נעשה ככה יותר עשיר בתכנים. זה אתר שעיתונאים וצלמי עיתונות ישראלים ופלסטינים מפרסמים בו את החומרים שלהם. מרכז פרס לשלום עמד מאחורי הבנייה שלו, אבל מאוד מעניין לראות איך לאט לאט הוא הפך להיות מין מרכז חברתי, מקצועי, של אנשים מהקהילה הזאת, ממש ללא הבחנה אם הם מהצד העזתי של המלחמה או מהצד הישראלי. הדיון היה מאוד ענייני, גם ויכוחים פוליטיים, אבל קודם כל הצילומים. נינג הוא פלטפורמה שמתאימה להקים אתר מהסוג הזה, כי זה לא דף אישי. אמנם גם בפייסבוק, גם בכל האתרים האלה ניתן לעשות דף של קהילה, אבל הרבה פחות נוח הוא לנהל אותו שם, מאשר למשל בנינג, שנותן כלים ממש מקצועיים לקהילות. אני פשוט לא אכנס לכל הדוגמאות שיש כאן, אבל כלים לתחזק קהילה טוב לעשות באתר שנועד לכך, כי הם כבר חשבו על כל הקשיים והאפשרויות שאנשים צריכים, ולא להפוך דף אישי לדף קבוצתי. מה צריך להיות ברשת חברתית מקצועית, מה רצוי מאוד שיהיה, אז ראשית העובדה שאנחנו יכולים לחסום אותו, אנחנו יכולים לשמור אותו לקהילה שלנו, שהתכנים בו יהיו פרטיים, ואני מציעה להתחיל לחשוב, למשל, הקהילה שלכם, ייתכן מאוד שהיא מעדיפה לנהל את הדיונים שלה מאחורי חומה, לאו דווקא פתוחים לציבור, או פתוחים להנהלה, או פתוחים לאנשים שהם לא שייכים לקבוצה שלכם. הנושא של העיצוב, שיהיה דינמי שיתאים לצורכי הקהילה. אנחנו לא רוצים להתאים את עצמנו לתבנית, אלא שהתבנית תתאים את עצמה אלינו. העובדה שבתוך אתר כזה רצוי שיהיו תחומים ציבוריים, אבל רצוי שיהיו גם תחומים אישיים. כל אחד שיוכל לתחזק את הפרופיל שלו, שטח כתיבה שלו, זה לא משנה אם קוראים לזה בלוג או לא, אבל איזשהו שטח לכתיבה אישית, ולשתף אחרים. והכי חשוב, הנושא של המיפוי, של המומחיות ושל המשאבים, שנוכל לדעת שאם יש לנו בעיה מסוג X, כדאי לפנות אל מישהו מסוים וכדומה, וכמובן אפשרות לפעילות חברתית עמוקה יותר ועשירה יותר, אם זה דרך Who's Online שמאפשר לנו לראות מי עכשיו מחובר במקביל אלינו, אם זה בהמשך לכל מיני פעילויות שמתקיימות שם וכדומה. אז קצת לגבי איך מתחילים במידה ורוצים להתחיל. אז דבר ראשון, אני מאוד ממליצה שזה יהיה אכן ישקף צורך אמיתי של הקהילה. כי אם זה לא משקף צורך אמיתי, סביר להניח שזה יגווע וימות, אנשים לא יצטרכו להיכנס לשם. דבר שני, קצת לחשוב על הפלטפורמה, מה אנחנו באמת צריכים, מה עם שיקולי הפרטיות מול החשיפה, מה הכלים שאנחנו רוצים, וממש לא חייבים את כל הארסנל, אפשר להסתפק בפורום ומקום למאגר. צריך לזכור שקהילה נוצרת בתקשורת מכל מיני סוגים. לעומת זאת, את הרשת אנחנו בונים סביב הפרופילים של האנשים. צריך שיהיו מרכיבים גם כאלה וגם כאלה. ומה אנחנו רוצים להשיג? האם אנחנו רוצים להשיג פשוט תחזוקה של הקשר החברתי המקסים שהיה לנו ואנחנו רוצים להמשיך אותו? או שבעצם אנחנו רוצים להקים רשת שתקדם את ההתפתחות המקצועית של כל אחד, או תבסס קהילה לוחמת לביסוס מעמדנו המנהלי וכדומה? האם אתם חייבים להכיר כלים חדשים ואנחנו מסיימים? קודם כל ממש לא, זאת אומרת, אני חושבת שמומלץ, כי הכלים האלה הם באמת מאוד טובים, אבל לא חייבים, אפשר להסתפק גם במה שיש לכם היום בידיים עם הרשאה והכל. בהחלט אפשר להשתמש באופוס. נכון שזה פחות סקסי, זאת אומרת, זה לא נבנה בדיוק לצרכים האלה, אבל בהחלט הכלים קיימים וניתן להשתמש בהם. אם אתם מכירים את אתר צוותי הוראה, אתם יכולים להיכנס שם. שם יש דוגמה מצוינת לאתר קהילתי, הוא לאו דווקא תוסס היסטרי, אבל בפירוש יש בו את כל האלמנטים שרצויים. וכמובן, חשוב מאוד לרתום את כל חברי הקהילה לפעילות. לא מספיק שאחד או שניים ינהלו. אם לא כולם יהיו תורמים, פעילים, מועילים ומשתתפים, אז סביר להניח שהקהילה הזאת לא תחזיק הרבה מעמד. בצורה כזאת באמת אפשר לצבור. גם הון חברתי מקשר, וגם הון חברתי מגשר, להכיר אנשים נוספים שמכניסים אותם. קבוצות עמיתים יכולות להיפגש אחת ל... אבל אם יש קבוצת עמיתים שתיפתח בעוד שנתיים, בהחלט אפשר יהיה לגייס אותה, אם יהיה אתר מהסוג הזה, על מנת להשתתף בפעילות הכללית של כולם, וליצור קשרים בין קבוצות. ורק כדי לעשות לכם מוטיבציה, מחקר שהתפרסם ממש באחרונה על ידי שני מדענים מאוד מובילים, זה לא מחקר קיקיוני, זה מחקר שנעשה על בסיס
סטטיסטיקות עצומות ונבדק ופורסם בעיתון רפואי. מסתבר רבותיי שאתם יודעים, שמחה ואושר הם דבר שמדבק ברשתות החברתיות. כלומר, אדם שמח שבפרופיל שלו ומתייחס באופן שמח ומפיץ שמחה סביבו, משפיע עד שלושה אנשים, ריחוק של שלושה אנשים ממנו. גם עצב עובר, אבל בפחות. ולכן שווה לחשוב, זאת אומרת, אם אנחנו יכולים ביום טוב להשפיע על עוד כל כך הרבה אנשים, אולי באמת יש מקום לחשוב על האפשרות הזאת, ולראות מה אנחנו יכולים להפיק ממנה.